וואו, זה מלא. אפ הרקטה. אתה רואה את זה? ראית את זה בעיניים? וואו, שתהיה לי בריא. תסתכל, הוא עולה למעלה. אתה רואה את זה? זה אצלנו פה למעלה, מעלינו, אתה יודע? תסתכל. אחי, אני חושב שאנחנו צריכים אולי להיכנס ל... Übons, ist ja Wahnsinn. Woo! Boah, das ist ja verrückt. Wow! Wow, wow! Meine Fresse.